בהמשך נאזין לחדשות בכל הקשור ליחסי רומניה-ישראל. רומניה-ישראל, אירועים ויחסים בילטרליים. ראש ממשלת רומניה פלורין קצוניאל שיחה עם ראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו אודות מצב מסעות החיסון בשתי המדינות. בהזדמנות זו ראש ממשלת רומניה הבהיר מסר למנהיג הישראלי לרגל יום הזיכרון הבינלאומי לקורבנות השואה. היום ניהלתי את שיחת הטלפון הראשונה שלי עם מקבילי הישראלי בנימין נתניהו. מעבר לשיחתנו על היחסים הדו-צדדיים המצוינים בין רומניה לישראל, דיברנו גם על מערכות החיסון בארצנו, כתב קצו. השיחה עם ראש ממשלת נתניהו התקיימה בכלל לא במקרה. ביום הבינלאומי לזכר קורבנות השואה הדגיש ראש ממשלת רומניה. בנוסף לחלוקת כבוד לזכר קורבנות השואה, הסברתי לראש ממשלת ישראל כי רומניה מכבדת את זכרם של כל קורבנות הגזענות ודוחה בתוקף כל סוג של אפליה. יחד עם ראש ממשלת נתניהו אישרנו מחדש מציאות ישנה בה רומניה וישראל חולקות ערכים משותפים רבים. אני משוכנע שיחסים בין מדינותינו ימשיכו להתפתח בקצב טוב, אוסיף קצו. שגרי איחוד האירופי בישראל ספדו לקורבנות השואה. מחובתנו להוקיר את קורבנות השואה וללמוד מהעבר. יחד עם שגרירי המדינות, האיחוד האירופי בישראל, כתבה שגרירות רומניה בישראל בפייסבוק. אזרחיה היהודים של אירופה עוברים תקופה של אנטישמיות גוברת, ובשנת 2021 הנציבות האירופאית תאמץ את האסטרטגיה המקיפה הראשונה שלה למאבק באנטישמיות. השנה שגרירי אירופה בישראל מציינים את יום הזיכרון הבינלאומי לשואה על ידי צרפותם לקמפיין We Remember של הקונגרס היהודי העולמי. נזכור ולעולם לא נשכח, כתבו דיפלומטים אירופיים. קורבנות השואה הונצחו בבוקרסט על ידי שגריר ישראל דוד סרנגה, סילביו וקסלר, נשיא הפדרציה של הקהילות היהודיות ברומניה, ומנכ"ל המכון הלאומי לחקר השואה ברומניה אלי ויזל, אלכסנדר פלוריאן. כשהם הדגישו כי זכרם של הנרצחים חייב להישמר, ושתופעות קיצוניות נמשכות, הם הדליקו שלוש נרות באנדרטה לזכר קורבנות השואה בבוקרסט, כשעל כל נר נכתב שמו של קורבן השואה. השנה שלחה ישראל נרות לכל רחבי העולם. על כל נר מופיע שם של אדם שנרצח במהלך השואה. חשוב לזכור, כשאנו מדברים על 6 מיליון, שאנו מדברים על 6 מיליון אנשים, ולכל אדם יש שם, לכל אדם היו חיים, אמר שגריר ישראל. הדיפלומט הדגיש כי היום בו מונצחת השואה הוא סמל לא רק לעם היהודי. בתורו, אלכסנדר פלוריאן ציין כי 27 בינואר הוא יום בו אנו לא רק זוכרים את 6 מיליון יהודים לצד רומים וחולי נפש שהיו קורבנות תמימים של מלחמת העולם השנייה, אלא שזה יום בו, מעבר לזיכרון, מעבר לכבוד, עלינו להיות מודעים לאמת ימינו, העובדה שבעיתות משבר מודגשת הקיצוניות הימנית. סילביו וקסלר דיבר על התופעות הקיצוניות בזמננו. יותר מתמיד בתקופה זו בה אנו רואים את הניסיונות ההולכים וגוברים לשקם את התנועה הלגיונרית, התנועה הפשיסטית שפעלה ברומניה בשנות ה-30 וה-40, ובמיוחד לשקם את התמיתם של פושעי מלחמה מתקופת השואה. הנצחות כאלו או רגעים כאלה רכשו משמעות מיוחדת בדיוק בגלל עובדה זו. אנשים נוטים לשכוח שכל מה שקרה בעבר חייב להישמר בזיכרונם של האנשים כדי לא לאפשר לרגעים אכזריים כאלה להפוך לנורמה, אמר וקסלר. בסיום האירוע המשתתפים המשיכו בביקור בבניין המוזיאון הלאומי להיסטוריה יהודית ושואה ברומניה. בביקור השתתף גם היועץ של נשיא רומניה סרג'יו ניסטור לצד סגן ראש המשימה של שגרירות ישראל ברומניה אמיר סגרון וסגן ראש השליחות בשגרירות גרמניה קיי הנינג. העבודות יתחילו בקרוב ואנו מקווים שנוכל להיכנס בשערי המוזיאון החשוב הזה בהקדם האפשרי, כתב מכון אלי ויזל.
שגריר רומניה באום יון ז'ינגה השתתף בטקס הנצחת זכר קורבנות השואה שאורגן על ידי בית הכנסת פארק איסט בניו יורק והאום. הטקס נערך באינטרנט והובל על ידי הרב ארתור שנייר, ניצול שואה. השתתף בו גם מזכ"ל האום אנטוניו גוטרס. השגריר ז'ינגה הזכיר את תרומתה של רומניה למאמציה של הקהילה הבינלאומית להילחם באנטישמיות ולהנציח את השואה. הוא דיבר על האימוץ של הגדרת העבודה של אנטישמיות בתקופה נשיאותה של רומניה של ברית הבינלאומית לזכר השואה איכרה. השגריר ציין את העובדה שרומניה הייתה בין הראשונות שכללו את ההגדרה הזו בחוק המקומי, חוק שבו יש הוראות ברורות המגנות הכחשת שואה והסתה לאנטישמיות. יחד עם זאת, ממשלת רומניה נמצאת בשלב האחרון של אישור האסטרטגיה הלאומית למניעה ולמאבק באנטישמיות, שנאת זרים, רדיקליזציה ודיבור שנאה, וכן את התוכנית הפעולה ליישום אסטרטגיה זו. ג'ינגה ציין כי משרד החוץ הרומני תרם רבות לפעילות איכרה ולכתיבת הצהרה מועצת האיחוד האירופי בנושא המעבר באנטישמיות, הצהרה שהתקבלה בדצמבר 2020. משרד החוץ הרומני חתם תזכיר עם יד ושם ירושלים על מנת להקל על מחקר הארכיונים הדיפלומטיים הרומניים בנוגע להיסטוריה של הקהילה היהודית ברומניה לפני ואחרי השואה. השגריר ג'ינגה הזכיר כי רומניה מציינת את פרק ההיסטוריה הטרגי הזה ב-27 בינואר, יום הבינלאומי לזכר קורבנות השואה, והן ב-9 באוקטובר, יום הלאומי להנצחת השואה ברומניה.